אהלן, שלום לכולם. קודם כל אני רוצה להודות לרן באמת על הפתיחה המהממת שהוא עשה פה. מבחינתי זה ספתח מעולה לכל הרעיון שאני רוצה פה להציג. אנחנו הולכים לדבר בעצם על כל עולם המונוריפו ואיך אנחנו כחברה בחרנו את הטכנולוגיה שיותר מתאימה לנו, לצרכים שלנו, ואנחנו ניגע בהרבה מאוד נקודות מרכזיות, ניתן טיפה מהכלים שאנחנו השגנו על הדרך, וטיפה משלנו, מה שנקרא. אז טיפה עליי, אני אייל גולד, אני כרגע טק ליד בחברת ג'אסט, עבדתי במספר חברות גדולות בארץ, עבדתי באי-ביי, בסיינטיפיק גיימס, באינבסטינג.קום, בהתמחותי יותר בעולמות הסיסטם דזיין, בנייה בסקייל ובעצם קידום תהליכים בתוך מוצר קיים. נשוי לרוני ואבא טרי לליה. תודה רבה. אז על מה אנחנו הולכים לדבר היום? אנחנו הולכים לדבר היום בעצם על היתרונות שיש במונוריפו. הולכים להיות פה טיפה נגיעות דומות למה שרן עשה. עם זאת, אנחנו ניתן את נקודת האור שלנו. אנחנו נדבר על הפתרונות שיש בשוק, למה אנחנו בחרנו ב-NX. אנחנו נדבר על היתרונות בעבודה עם NX, וטיפה טוויקס אנד טריקס, דברים שאנחנו השגנו על הדרך. אנחנו ניתן פה טיפה לייב קודים, באמת נראה טיפה משלנו. אז בואו נדבר טיפה על היתרונות בעצם בעבודה במונוריפו. חשוב מאוד לציין שניהול דפנדנסי זה משהו שצריך להיות קל. אנחנו לא רוצים עכשיו להתחיל לבזבז זמן, כמו שאופיר אמר, אנחנו חברה שגדלה מהר. אנחנו חברה שעכשיו צריכה להגיע למצב שתוך מספר ימים מועטים אנחנו צריכים להכניס לקוח חדש, ולקוח חדש זה הרבה עבודה. צריכים לחשוב על איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו יכולים לבנות בסקייל. אז בואו נדבר טיפה על הנקודות המרכזיות באמת בעבודה במונוריפו. ויזביליות של הקוד שלכם. עבודה עם כמה צוותים, ובאמת מהירות הפיתוח, אחד הנקודות המרכזיות שלנו. ואני אגע בזה הרבה מאוד היום. אז בואו נתחיל ונדבר טיפה על הויזביליות של הקוד. מה זה בעצם אומר? אנחנו לא רוצים עכשיו לבזבז זמן בלהתחיל לחפש את הדפנדנסי שעכשיו אני צריך להשתמש בו. מה גם? אני לא רוצה עכשיו לבנות איזשהו משהו שאני לאו דווקא אמצא. מי פה לא חיפש איזשהו, באיזשהו שלב במהלך חייו כמפתח, איזשהו קוד מאוד ספציפי, בריפו שלו, אבל זו גילה שבכלל לא בריפו הנכון. מה הוא עושה? הוא צריך עכשיו ללכת לגיטאב, להתחיל להריץ איזשהו חיפוש שם. יש פה איזושהי בעיה. אנחנו רוצים שהכל יהיה במקום אחד. כשהכל נמצא במקום אחד, הרבה יותר קל לנו להתקדם. כמו כן, מאוד מאוד חשוב לנו לקדם את העובדה שאנחנו צריכים להריץ פיצ'רים. חשוב לנו שהדיזיין הבא יהיה הרבה הרבה יותר מהיר ונגיש. אנחנו רוצים להשתמש ולעשות ריוז לכמה שיותר קוד על הדרך. עבודה בין צוותים. מן הסתם, מוצר, חברה ב-R&D לא צריכה עכשיו להתחיל לעבוד על כל אחד על המוצר שלו. כשאנחנו מדברים על סטארט-אפ, כולם נוגעים בהכל, ואנחנו רוצים לרוץ כמה שיותר מהר. לכל אחד יש, לכל אחד לובש כל כובע אפשרי. מה זה בעצם אומר? בואו נניח שצוות A הקים איזשהו משהו, צוות B אמור להיות, יכול להשתמש במוצר שלו. מה גם? צוות B אמור להכיר שעכשיו נכנס שינויים כלשהם. כשאנחנו עובדים במונוריפו, הכל הרבה יותר נגיש. מהירות הפיתוח, וזה משהו שהוא מאוד מאוד מרכזי, מפתח לא צריך להתחיל להתעסק בלהכיר איזה תלויות יש לו, צריך להכיר איפה הקוד עכשיו נמצא. בואו נניח מקרה קלאסי, יש לנו עכשיו פרויקט שהוא במולטיריפו. בואו נניח עכשיו, יש לי פאקט ג'ייסון מסוים, ואני צריך עכשיו להוריד את כל הדפנדנסי שלו. אוקיי, טוב ויפה. נכנסתי עכשיו מפתח חדש. צריך עכשיו להתחיל לחבר אותו לפרייבט רג'יסטרי. הוא צריך עכשיו להתחיל לחפש איפה נמצאים כל התלויות שלו. בהנחה הוא צריך לשנות משהו מאוד ספציפי. בוא נניח שעכשיו הוורז'ן שלו לא מתאים. הוא צריך עכשיו לחבר וורז'ן מפאקג' אחר. נוצר פה בלגן. אנחנו רוצים להימנע מזה. המטרה שלנו שהכל יהיה ממוקם במקום אחד והדפנדנסיז יהיו זהים. אז אוקיי, יש לנו את הרעיון הכללי. איזה פתרונות יש בשוק? אני אוסיף ואומר, רן הגע בחלקם, אנחנו הרחבנו באמת את החיפוש, היה לנו עוד דברים שהתחלנו לבדוק, התחלנו לממש
את הפרויקט שלנו במספר מונוריפוס שונים, והתחלנו לחפש מה באמת יותר מתאים לנו. התחלנו לחפש בתוך LearnerJS, איזשהו open source, שמנועה על ידי 5 אנשים בערך. הסתכלנו על רש, בעצם מוצר של מייקרוסופט, שגם מונוריפו שמנוהל בצורה מאוד מיוחדת. הסתכלנו על יארן וורקספייס, זה מה שהיה לנו קודם, היינו, מה שאנחנו עשינו, היינו מבוססים עם יארן וורקספייס ביחד עם SWC, שבעצם האיץ לנו את כל העבודה. עם זאת, היו פה מספר חסרונות, אנחנו ניגע בסיבות שאנחנו בחרנו דווקא להמשיך ולחפש את המוצר שיותר ריתים לנו. ו-NX, שעליו אנחנו נדבר היום, על ידי נרוול. אוקיי, אז בואו נשווה בעצם מה אנחנו בעצם חיפשנו כשאנחנו רוצים לחפש איזשהו מוצר, מונוריפו ספציפי. אנחנו צריכים להגדיר באמת את המאפיינים הראשיים של כל אחד, המאפיינים הראשיים, משם אנחנו נתחיל להסתכל על כל אחד מהסוגים של המונוריפוס. אוקיי, ורז'נין. אז בואו נדבר על פאבלישינג. מי פה לא עבד עם לרנר וגילה שבאמת עכשיו צריך לנהל תלויות? פאבלישינג, אחד מהכלים המרכזיים בלרנר, הוא בא באופן טבעי כבר בפנים. מה זה אומר? בהנחה ויש לכם איזשהו שינוי מסוים, מאוד קל עכשיו להתחיל לעשות באמפ לוורז'ן. רש, כנל, יש לו את היכולת הפנימית שלו לעשות באמפ לוורז'ן ולפבלש את המוצר שלכם, בין אם זה לפאבליק רג'יסטרי, בין אם זה לפרייבט רג'יסטרי. ו-NX גם תומך ביכולת הזאת, בהנחה ונרצה. עם זאת, לטעמי, הוא לאו דווקא נבנה לצורך המטרה הזאת, הוא נועד למטרות אחרות. Different dependency version per application. מה זה בעצם אומר? יש לנו עכשיו פאקט JSON פר פרויקט בלרנה. מה זה בעצם אומר? לכל פרויקט, לכל library או לכל application, יש לו בעצם את ה-dependencies שלו. אוקיי, מה זה בעצם אומר? זה אומר שעכשיו, כשמי שרוצה עכשיו להתחיל לעבוד איזשהו מוצר מסוים, הוא צריך עכשיו להתקין את כל ה-dependencies. זה מתחיל טיפה להאט את הפיתוח. אנחנו, בואו נניח נסתכל אצלנו, יש לנו בערך 70 אפליקציות, 70 microservices, ויש לנו מעל 100 libraries. זה מתחיל להיות טיפה מורכב כשצריך עכשיו לנהל את הכל בתוך מונוריפו אחד, בלרנה. התלויות מתחילות להיות טיפה מורכבות. אוקיי, כנ"ל אותו דבר גם ברש, הכל מנוהל פר library או service, בעוד ש-NX יש לו פאקט JSON אחד. פאקט JSON אחד שנמצא ברוט של הפרויקט, הוא מנהל את כל המונוריפו. Dependencies Management, אז כמו שאמרתי, ללרנה יש פאקט JSON לכל אפליקציה ולכל library, כנ"ל לרש. NX יש לו אחד ברוט של הפרויקט. מה זה בעצם אומר? זה אומר שאני צריך להפסיק לנהל תלויות בכל אחד מהסרוויסים, בכל אחד מהלייבריז. זה מאיץ את הפיתוח בצורה אסטרונומית. כן, יש כלים בגיטאב שיודעים עכשיו למהר את התהליך, לדוגמה, דפנדבוט, וזה מעולה. אבל זה אומר שעכשיו אני צריך להתחיל לאשר את זה פר כל אחד מהלייבריז או הפרויקטים. זה טיפה מאץ, הייתי אומר, האמת שלטעמי זה מאוד מאץ. זה אומר שמישהו עכשיו צריך לעבור, במקרה שלנו יש לנו 100 לייבריז, זה ממש לא, זה לא סקלבילי. אי אפשר עכשיו להתחיל ולאשר כל דבר בנפרד. אם אנחנו נסתכל, ברגע שיש לנו פאקט JSON אחד וכל התלויות מנוהלות על ידי פאקט JSON אחד והדפנדבוד מציג לנו רק פעם אחת שינוי, זה מאוד מאוד מהר עכשיו להתחיל ולקדם, בואו נניח איזשהו, לא יודע, לדוגמה, TypeScript. אני רוצה עכשיו לקדם אותו מ-4 ל-4.1 או ל-4.2, זה בלחיצת כפתור. Path Management. איך בעצם אני יכול להתחיל לחשוף library או אפליקאי, library, בוא נתמקד ב-libraries, בעצם בין ספריות שונות. אז בלרנה באמת יש את ה... לרנה יכול לעבוד עם יארן וורקספייס, לרנה יכול עכשיו, אתם יכולים ברגע שאתם פאבלישים דברים, יכולים להוריד אותם מתוך הפאבליק רג'יסטרי, הכל עובד בעזרת איזשהו, בעזרת ורז'נינג או לינקים בתוך הפרויקט שלכם. הרבה עבודה ידנית, הרבה קינפוג. כן, אפשר לעשות אוטומציות לדברים האלה, אבל זה לא בא out of the box. זה לא חלק אינטגרלי מתוך המערכת, כנל בתוך רש, לתאמיר רש גם טיפה יותר מקשה. NX, יש לו את ה-CLI tool שלו. NX מנהל את כל הפס שלכם בעזרת ה-TS config. זה אומר ש...
NX בפני עצמו יצאו בהצהרה שהם עובדים עם TypeScript, ובעצם בעזרת ה-TS Config, בפאת שלו, כשכל אפליקציה או כל ליברי שנפנה, אתם בעצם יכולים עכשיו להרחיב אותה ולקבל את התלויות, בעצם את הפאת של כל אחד מהאפליקציות או הליבריז, במקום אחד. Project Management. לרנה יש לה את הכלים שלה ליצירת עוד ליברי או עוד אפליקציה, יש לה את היכולת של לרנה קריאייט. יכולות מאוד מאוד בסיסיות, כן, אפשר לעשות פה הרבה קוסטומיזציה. עם זאת, זה לא בא נייטיבלי בתוך לרנה. רש, המון עבודה ידנית, המון כנפוגים. NX, הכל נעשה בעזרת ה-NX Generate CLI. כמו כן, יש לנו את היכולת עכשיו להשתמש ב-Custom Generators שאנחנו בונים. בואו נגדיר לדוגמה, אני רוצה עכשיו שהסרוויסים שאני מראים עכשיו יקומו עם יכולת מאוד מאוד ספציפית, לדוגמה, קונפיגורציה דפלוימנט. כשיש לי את ה... בתוך NX, הרבה יותר קל עכשיו להגדיר את זה. זה משהו שהוא בא אינטגרלי בתוך NX, ויש המון קומיוניטי פלאגינס. יש כל כך הרבה אופציות. זה מתחיל להיות טיפה מורכב. מה... איך אני בוחר? אז למה אנחנו בחרנו ב-NX? קודם כל, אנחנו צריכים לדבר מה אנחנו כ-Just ניסינו להשיג. יש פה המון המון דרישות שאנחנו הגדרנו לעצמנו, בשביל שאנחנו נוכל להשיג מהירות פיתוח שלא תקשה על אף אחד מהמפתחים, לא תתחיל לסבך את המפתחים שלנו, ובאמת, אנחנו רוצים שהכל יהיה פשוט טיפש. אז מהנקודות המרכזיות שלנו, באמת, זה אנחנו חשוב לנו להגדיל את מהירות הפיתוח ככל הניתן. איך בערך אנחנו משיגים את זה בעצם בעזרת NX? אוקיי, אז ל-NX יש בעצם את ה-CLI שלו. אנחנו נדבר על כמה מהכלים שלו. NX Generate. NX Generate בעצם מאפשר לנו עכשיו להרים אפליקציה או ליברי, בהינתן סוג האפליקציה או ליברי שאנחנו נרצה, בין אם זה יהיה Next, Express, Nest, React, קומפוננטות ב-React. הכל בעצם מבוצע על ידי ה-CLI של NX. בואו נראה איזושהי דוגמה. יש לנו פה דוגמה שבאמת הרמה של אפליקציה בתוך, של מסוג נסט, כן, לנסט יש את ה-CLI שלו. עם זאת, זה אותו דבר אחד לי עכשיו לעשות, במקום נסט פשוט לרשום אקספרס. זה היה מראים לי פשוט אפליקציה שלמה באקספרס. אוקיי, אז בואו נסתכל על הדוגמה. יש לנו אפליקציה של נסט בתוך תיקיית סרוויסז עם השם בנקינג. ואז אני מזריק למודיול, מזריק לסרוויס, מזריק לקונטרולר, משם נהיה לנו מצב שאנחנו הרמנו עכשיו אפליקציה, שהיא כבר כמעט וכבר מוכנה לעבודה. אחד מהכלים שבאמת היותר חזקים שבאמת משכו את העיניים שלנו בעבודה עם NX, זה NX Affected. מה זה בעצם NX Affected? NX Affected מאפשר לנו לזהות בעזרת Git Changes, Git Diffs, את הקבצים שכרגע בוצעו עליהם שינויים, ומשם, עכשיו למצוא, איזה אפליקציות או ליבריז הושפעו מאותו תהליך. מה זה בעצם אומר? יש ל-NX מספר פעולות, מספר actions שהוא בעצם יכול לבצע, בין אם זה serve או בין אם זה build או test או end-to-end test או deploy. בעצם, בעזרת ה-affected אני יכול למצוא איזה אפליקציות, עכשיו לדוגמה שונו, ומשם רק להתחיל לבדוק אותם. נניח ועכשיו שיני איזשהו ליבריז שיכול להשפיע על כל הפרויקט. אוקיי, טוב ויפה, איך אני עכשיו מתחיל לבדוק את זה? איך אני יודע מה משתמש בו? אני לא רוצה עכשיו להתחיל להריץ טסט בכל מקום אפשרי, זה לא מעניין אותי. NX Affected פה נכנס לתמונה ובעצם מוצא לי מה אני צריך עכשיו להשפיע עליו. אז בואו נראה איזושהי דוגמה שבאמת אנחנו לוקחים בה ומשתמשים בה ביום-יום שלנו, ואיך זה מאיץ את התהליכים שלנו. אוקיי, אנחנו רואים פה תהליך בעצם ב-CICD שלנו, דוגמה בעצם לשימוש ב-NX Affected, שמביא לי את כל האפליקציות ששונו בברנץ' הנוכחי שלי, ביחס ל-less successful build. וואו, זה בעצם מה שזה אומר לי, אני נניח ועכשיו, יש לי איזשהו PR, וקידמתי אותו כמה קומיטים, ואז עשיתי פוש, ה-less successful build שלי היה הפעם הקודמת שעשיתי פוש ונבנה, אם הצליח או לא, יכול, עוד פעם, אם זה לא הצליח, שייכת עוד אחורה ועוד אחורה. בסופו של דבר, אני מוצא את הפעם האחרונה שהצלחתי, משווה אליה ובונה רק את מה שאני צריך. תחשבו על הזמן שזה חוסך. זה
אנחנו שווים מייקרוסרוויס אדר, תכנון עוד להמשיך עוד, ככל שאנחנו ממשיכים הימים, גדלים עוד ועוד ועוד. אנחנו חברה מאוד מאוד צעירה, אני רוצה להאמין שבקצב גדילה הזה, שנה הבאה אנחנו כבר עברנו את ה-200, זה כבר מתחיל להיות טיפה קשה לניהול. העבודה עם NX Affected פשוט מייצה את כל העבודה. אוקיי, אז איזה יתרונות בעצם יש בעבודה עם NX? אנחנו נדבר טיפה על הפרספקטיבות שלנו. איך אנחנו ראינו ביתרונות ב-NX ואיך זה השפיע אצלנו. אוקיי, אז באמת קיימת השאלה, כמו שציינתי קודם, האם אנחנו באמת תמיד רוצים לבנות את הכל? האם אנחנו תמיד רוצים לבנות? האם אנחנו תמיד רוצים לעשות לינט? או האם תמיד רוצים לעשות טסט? התשובה היא לא. NX באה עם מחשבה של סקייל. המחשבה היא לא לעשות דברים פעמיים. אין בזה צורך, התוצאה תהיה זהה. אוקיי, אז זה בעצם זה קורה. זה קורה בעזרת NX קאש. NX קאש זה אחד, עוד אחד מהתכונות הייחודיות של NX, שבעצם מאפשר לנו לבנות איזשהו תהליך מסוים ולא לחזור עליו פעמיים. התוצאה, לדוגמה, ועשיתי בילד, ברגע שאני עושה בילד פעם נוספת, אז התוצאה כבר שמורה לי, ואני יכול פשוט להשתמש בתוצאה שכבר ביצעתי. בואו נראה איזשהו דוגמה. אנחנו כרגע מריצים בילד על אפליקציה שקוראים לה שופ. אנחנו מריצים את זה על סמך הקבצים שיש לנו בתוך האפליקציה, בסיטואציה הזאת, יש לנו איזשהו מבנה תיקיות מסוים, ואנחנו מריצים את זה בוורז'ן נוד 12, בקרנל ווינדוס, עם environment variables מאוד מאוד ספציפיים. הדבר הזה מג'נרט לי הש. האש הזה, ברגע שאני אבנה מחדש, ייווצר לי את אותו האש, כי אני מריץ את זה כנגד אותם נתונים. אז בעצם, ברגע שביצל, נניח ויצא פה הצלחה, האש הזה שומר לי את התוצאה, ואני יכול לגשת לאותה תוצאה שוב. בואו נרחיב עוד יותר. בואו ניקח את זה לאקסטרים. אוקיי, אז אנחנו יודעים מה זה קאש. אבל קאש עובד כרגע, על מה שדיברתי, זה עובד באזור הלוקלי שלנו. איך אנחנו עולים עכשיו לעשות איזה סקייל? אז יש לנו בעצם את ה-NX Cloud. זה אחד הפתרונות באמת בתשלום של NX. זה תכלס, משם ההכנסה שלהם, נקרא לזה ככה. אז מה בעצם קורה? במקום שההש הזה יש אמור לנו אצלנו בלוקלית, ההש הזה נשמר בענן. הוא נשמר אצלהם, וברגע שאני עכשיו בונה משהו, אני יכול ממש לפנות אל הקלאוד, לבדוק האם מישהו כבר בנה את אותו גרסת קוד כבר, וזה נמצא שם, ואני חוסך בעצם את התהליך על בילד שלי. או לדוגמה, אני רוצה להריץ טסט כנגד הקוד הזה, ואני חוסך את הזמן של הטסט. בואו נראה טיפה דוגמה. יש לנו עוד פעם את אותו תהליך, יש לנו בניית חנות, אנחנו מייצרים איזשהו הש. אנחנו בודקים האם ההש הזה קיים לנו בלוקל, אם הוא לא קיים לנו בלוקל, אנחנו נלך לרמוט. הרמוט זה בעצם NX Cloud. אנחנו מצאנו את ההש, נחזיר את הפיילס, נחזיר את הפיילס חזרה, נשמור אותם בתוך הלוקל, נחזיר אותם חזרה לתוך ה-NX Workspace, ומשם, בהנחה ואנחנו נרצה להריץ שוב, אנחנו פשוט נמצא את הכל בתוך ה-Local Cache. כמה פשוט. זה אחד הסליידים שאני יותר אוהב אצלנו. זה מראה פשוט את אחד ההישגים שלנו כחברה, את הזמן שאנחנו הצלחנו לחסוך בחודש אחד. יש לנו פה דוגמה, יש לנו פה את המקרה שלנו, תהליכי הבילד, שקורים כחלק מה-CICD שלנו, רואים לראות כמה זמן אנחנו חסכנו בחודש אחד בתהליכי הבילד. אנחנו מדברים על 188 שעות. אם אנחנו מסתכל על זה בצורה יבשה, זה עוד חודש של מפתח. אתם יודעים מה העלות של חודש המפתח, והעלות של זה היא יחסית שולית. ספציפית 188 שעות, אנחנו רואים בערך על $150, העלות היא שולית, ביחס לעלות של מפתח. אוקיי, אתם יכולים להגיד שבאמת המפתח לא מחכה לבילד, זה עדיין המון חיסכון. אוקיי, אז מה בעצם השגנו בעבודה עם NX Affected ו-NX Cloud? אנחנו הגענו למצב שאנחנו יכולים להפוך את ה-CICD שלנו ל-CICD אסטרואידים. הכל הרבה יותר מהיר. שינויים שצריכים להתבצע קורים רק על מה שצריך לקרות, והם לא קורים פעמיים. בואו ניקח דוגמה קלאסית. הגיט פלואו שלנו הוא כזה, שאנחנו, יש לנו איזשהו פיצ'ר ברנץ', אני בונה את הדברים אצלי. הדברים צלחו, אני מרג'ג' אותו למיין. אני כבר בניתי את הדברים אצלי לוקלית, ברגע שאני אעלה את הדברים למיין,
כל התוצאות כבר שמורות לי. CICD של 70 מייקרו סרוויסס לוקחים לנו 7 דקות, 8 דקות. אוקיי. עוד אחד מהנקודות המרכזיות שלנו היו מאוד מאוד חשובות, זה בעצם פחות להתעסק בקונפיגורציה. זה לא מעניין. זה לא אמור לעכשיו להיות חלק מהעבודה היומיומית של המפתחים שלנו. המפתחים שלנו צריכים להתרכז בביזנס, צריכים להתעסק בפיתוח. זה זמן שהוא מאוד מאוד יקר. אוקיי, אז בואו נגדיר את זה, באמת. הגדרה שלנו, שבאמת הקונפיגורציה של הסרוויסים לא צריכה להיות חלק מהזמן שמפתחים צריכים לבזבז עליו. אוקיי, בואו נראה דוגמה. אוקיי, אז מה שאנחנו בעצם הולכים לראות פה זה מהדוגמה שהראיתי קודם. אנחנו עכשיו הולכים בעצם לבנות אפליקציה בכמה פעולות פשוטות. האפליקציה הזאת היא בעצם הבנק שהראיתי קודם. ברגע שעשיתי את זה, אני בעצם הסקתי את ה... בואו נסתכל על הדוגמה, banking service. אוקיי, זה הקונטרולר שלנו, זה המודיול, זה הסרוויס. במכה אחת הרמתי את כל הדפנדנסיז שלי, אני מוכר גברים מיותרים ברשותכם, אני לא אוהב אותם. נתקן, כמה דברים קטנים. אוקיי. ועכשיו, אני אקסרב של סרוויסז, בנקינג. אוקיי. אז מה בעצם קרה? מה בעצם קרה פה? אני הרמתי במכה אחת עכשיו את האפליקציה שלי, הרמתי אותה בכמה פעולות פשוטות, וכרגע יש לי סרוויס שאני כבר יכול להתחיל לעבוד עליו, והוא חשוף לכל הדפנדנסיז שלי בתוך הפרויקט. הוא חשוף בין אם זה ל-RabbitMQ, או בין אם זה למונגוס, או בין אם זה... הוא חשוף לכל. זה היה בכמה לחיצות פשוטות. זה דוגמה לאחד היכולות המרכזיות באמת ב-NX, היכולת להרים משהו בכזאת קלות. נמשיך. עוד אחד מהנקודות שלנו היו מאוד מאוד מרכזיות וחשובות, זה לא להתעסק בדפנדנסיז. כמו שהגדרתי קודם, דפנדנסיז לא אמורים להיות חלק מהדברים שאמורים להטריד את המפתחים שלנו, הם אמורים להתעסק בעיקר בפיתוח, ואנחנו לא רוצים עכשיו להתחיל ליצור סיבוך בין סרוויסים שונים, אנחנו לא רוצים להגיע למצב שיש לנו סרוויס אחד שעובד עם ורז'ן מאוד ספציפי, וסרוויס אחר שעובד בצורה אחרת. זה מתחיל להפריד לנו את הפרויקט, זה מתחיל להפריד לנו את המוצרים, וזה מתחיל להיות קשה לשליטה. אוקיי. אז באמת כמו שציינתי כבר מספר הפעמים, ל-NX יש פאקג' JSON 1, וכל התלויות נמצאות ברוט של הפרויקט. אוקיי, אז בואו בעצם ננסה להגדיר טיפה מהיתרונות, שבעצם אין לנו ורז'נים שונים, בעצם פרויקטים מפסיקים להיות מבודדים, כמו שציינתי קודם, והכל נמצא בפאקג' JSON 1, ורז'נים אחידים, והקידום שלהם משפיע על כל הפרויקט במכה אחת. אבל רגע, אוקיי, זה נשמע מטורף. מי לא יודע שבאמת הנוד מודיולס יכול להיות החיה הכי כבדה בעולם? יכול להיות האובייקט הכי גדול ביקום. אנחנו יודעים שהנוד מודיולס כבד יותר, שוקל יותר מחור שחור. זה ידוע. אוקיי, אבל איך מתמודדים עם זה? נכון, זה נשמע מאוד מאוד מפחיד בתור שלב ראשוני, אבל בואו ננסה לפרק שנייה את הבעיה. בואו נדבר בסביבה הלוקלית. אוקיי, אז יש לנו איזשהו מפתח שהתחיל בעבודה הראשונית שלו בפרויקט, אז הוא עושה התקנה פעם ראשונה. אז זה לוקח לו, במקרה שלנו, יכול לקחת לו 3 דקות, בסדר, אז הוא יחכה את זה. פעם הבאה שהוא יתקין ויהיה איזשהו שינוי, הוא יתקין רק את ההבדלים. עכשיו, ההבדלים האלה, כמה זה ייקח? 0.5 דקה? 40 שניות? וגם כל כמה זמן זה כבר קורה? כל כמה זמן הפאקג' JSON משתנה? אצלנו לא יותר מדי, הוא כן משתנה ככל שאנחנו מתחילים להכניס עוד לקוחות חדשים שיש להם איזשהו טכנולוגיות מאוד ספציפיות, אבל זה לא קורה יותר מדי, זה לא קורה על בסיס שעתי, התהליך הזה לא חוזר על עצמו יותר מדי. אוקיי, אבל זה שוקל. אז איך מתמודדים עם זה בעצם? אז ל-NX יש באמת את המשקל של ה-non-modules שלו, אבל כשאנחנו עובדים בסביבה הלוקלית שלנו, דיסק פחות הדאגה שלנו כשאנחנו עובדים לוקלית, לפחות ככה אני חושב.
נדבר על נקודה מאוד מאוד ספציפית, כחלק מה-CICD שלנו, אנחנו ניגע באמת בקצרה על איך אנחנו פותרים בתוך ה-CICD בעצם את העובדה שה-Non-Modules שוקלים כל כך הרבה. בוא נגדיר CICD Event, בעצם מישהו דחף לתוך PR, שינוי. אז יש שינויים כלשהם, ובואו נניח שעכשיו הפאקג' JSON לא השתנה. עכשיו הפאקג' JSON לא השתנה, אני יכול עכשיו לקחת compressed node modules, שכבר שמעתי קודם לכן, בתוך EFS, אני מושך אותו, מוריד את התוכן, ההורדה של 3 GB בעולם בתוך AWS לדוגמה, כשאנחנו מדברים על הנטוורקינג שם, הורדה של 3 GB לא לוקחת יותר מדי זמן, לא כמו ההתקנה. אוקיי, אז בואו נסתכל על הדוגמה השנייה, שבעצם יש איזה שינוי בפאקג' JSON, אז אני מושך את הקומפרסט, לאחר מכן מתקין את הדפנדנסיז, ודוחף חזרה את התוצאה. ההתקנה כרגע מתבצעת על פחות, על פחות נתונים. יש לנו פחות דברים שאנחנו צריכים לחכות להם, כתוצאה מזה הדפנדנסיז, ההתקנה עצמה הרבה יותר מהירה, ואנחנו יכולים להמשיך לשאר תהליך ה-CICD שלנו. אוקיי, נשמע טוב, נשמע מעניין. בואו נדבר טיפה על, על, על היתרונות שלנו, טיפה טריקים שלנו, שינויים שאנחנו יצרנו בתוך NX והיתרונות שהשגנו בעצם מזה. אז חלק מאוד מרכזי בעצם ב-NX זה העובדה שאנחנו יכולים עכשיו לחשוף, או במונוריפו באופן כללי, יכולים לחשוף library across the whole workspace. איך זה בא לידי ביטוי? יש לי עכשיו איזשהו library מסוים, אני יכול להשתמש בו בכל אפליקציה. בוא נראה איך זה בא לידי ביטוי. אוקיי, אז בואו נתחיל ביצירת משהו קטן. אופס. הרבה קופי-פייסטים. אוקיי, אז בואו נעשה איזה משהו קטן. אחד מהכלים שאנחנו בעצם יצרנו, אנחנו דיברנו על זה גם קודם, זה בעצם היכולות של NX ליצור custom generators. בואו נסתכל על אחד מהכלים האלה. הכלי במקור המחשבה שלו בעצם נוצרה, אגב, אצל אחד המפתחים שלכם, אצל טיקל. מי שרצה את שמו, אני מוכן להגיד בפרטי. אז בואו בעצם נייצר איזשהו ליברי מסוים, בואו נקרא לו Banking API, נעשה ליברי, ניצור אותו מסוג פרונט, ונשים אותו באיזושהי תיקייה מאוד מאוד ספציפית. מה קרה פה? יצרתי בתהליך הזה בעצם, יצרתי פה איזשהו מהלך שבעצם יוצר לי ליברי שלם, שאת כל הליברי הזה עכשיו אני יכול לחשוף בכל מקום במהלך הפרויקט שלי. בואו נלך אליו רגע, בעצם Banking API, נלך לאינדקס שלו, ריק, איכשהו יש בו דאטה. עכשיו, למה אני מראה את זה? אחד מהדברים שלנו היום מאוד מאוד חשובים הוא לחסוך את העבודה של ה-communication מעל API. בוא נסתכל שנייה, מה זה אומר? בוא נלך ל-banking services, banking, נלך ל-controller שלנו. בואו נעיף פה דברים שהם לא מעניינים אותנו באמת. אוקיי, מעולה. אנחנו כרגע, אנחנו אצלנו אוהבים לעבוד עם Open API. Open API מאפשר לנו לג'נרט בעצם קוד, שאנחנו עכשיו יכולים לקחת אותו ולהשתמש בו במהלך הפרויקט שלנו. איך זה נראה? ניקח את האימפורטים. בואו נכניס את זה, banking, אוקיי. מה בעצם קרה פה? בואו נריץ את הסרוויס שלנו. אנחנו כרגע יצרנו קודם סרוויס, יצרנו סרוויס מסוג banking, ברגע שיש לנו את הסרוויס הזה, הסרוויס הזה עכשיו יודע לייצר לעצמו את כל התלויות שלו. מה זה אומר? הוא יודע לייצר לי API layer, שאני יכול להשתמש בו, ושנייה. אוקיי, הנה, אוקיי. אז הוא יודע לייצר לעצמו בעזרת Open API את הקוד שעכשיו הולך להתאים ברמת הקונטרולר שלנו. איך זה נראה?
בוא נסתכל פה, בוא נסתכל שנייה על ברמה הבסיסית. קודם כל בוא נייצר איזשהו endpoint. הכי פשוט שיש. בוא נייצר איזשהו endpoint מתוך nest. נקרא לו bank name. הוא מקבל פרמטר מסוג bank name, והוא עושה get all money from bank. אוקיי, טוב ויפה, בוא ניתן לו איזשהו יכולת לגשת אל הפרם הזה. אוקיי. אוקיי, בוא נראה מה קרה פה בעצם. רגע, רצנו את הפרויקט. יש לי פה נראה לי איזושהי בעיה. מה לא משכתי פה? יש פה איזושהי בעיה קטנה. קוראים את זה שבזמן אמת דברים לא עובדים? מה אני פספס? אני מתנצל, רגע. הגדרתי שהוא גט. אוקיי, פדיחה בשידור חי. בואו נסתכל שנייה על... אני אעזוב את זה, כי חבל שאני אשקיע על זה זמן. תמיד זה קורה. בואו נסתכל על דוגמה חיה שבאמת יש לנו במערכת. בוא נראה איזשהו API שאנחנו מג'נרטים. המטרה היא שבסופו של דבר יכולים ללכת לכל אחד מהסרוויסים שלנו. זה אוטוג'ן שנוצר לנו לסרוויס מאוד מאוד ספציפי. אני יכול ללכת אל ה-Lead API שלי, וברמת כל סרוויס שלי בעצם לגשת לפונקציות המרכזיות שלו, שזה בעצם כל מה שהוא חושף החוצה. אנחנו מדברים על ספציפית שני endpoints, הוא כבר יודע לעטוף לי את הכל ב-HTTP request, ואני לא צריך לדאוג למה אני צריך לשלוח, כי בעצם כשאנחנו עובדים עם TypeScript, הוא יודע להגיד לי מה חסר. אז זה בעצם היכולות שבעצם יש לעבודה בעצם מול Open API, ביחד עם סרוויס מאוד מאוד ספציפי, שעכשיו אנחנו יכולים בעצם לחשוף את הקוד בעזרת shared assets של NX. נעבור. מעולה. אז מה אנחנו השגנו פה בעצם? השגנו פה גמישות. אנחנו הגענו לנקודה שבעצם מפתחים לא צריכים עכשיו להתחיל לייצר API adapter layer, ויכולים להגיע יכולים פשוט לרוץ. יכולים פשוט לא לדאוג עכשיו לוודא שהקונטרקטים שלכם זהים בין ה-client side או ה-backend side, ובעצם העבודה שלכם פשוט שוטפת. המטרה שלנו היא לחסוך את הזמן שהמפתחים, אנחנו רוצים לייעל אותם ככל הניתן. שאלות? אוקיי, אני אחזור על השאלה. איך השם? חזי. אוקיי, חזי שואל, מה קורה ברגע של הפאקג' ג'ייסון? יש בעצם תלויות שיכולות לפגוע בקליינט אם משתמשים בהם, בבקאנד אם משתמשים בקליינט. איך בעצם NX עובד? כשאתה עושה בילד, NX משתמש מאחורי הקלעים בוויפאק, והוא בעצם מקמפל את כל הקבצים לקובץ אחד. הוא יודע עכשיו לקחת רק את מה שאתה משתמש בו. אם עכשיו אתה מריץ איזשהו שרת ואתה משתמש ביכולת קודם כל שאתה לא יכול לגשת אליה, אז מראש אתה כבר תיכשל במהלך הבילד. לדוגמה, אתה בבקאנד ואתה רוצה להשתמש בקומפוננטה של ריאקט. פחות זה יאפשר לך, אלא אם כן אתה בנקסט, שם זה אפשרי. עם זאת, אם אתה בנסט, זה פחות מאפשר לך. הקומפייל של NX יודע עכשיו בעצם לקמפל רק את מה שהוא יכול, התוצאה הסופית בסוף היא output של קובץ אחד. השאלה היא לגבי ה-git flow שלנו, איך בעצם זה עובד, בעזרת כלים כמו, ציינו מספר כלים, אני אישית לא מכיר את הכלים האלה, אני יכול לספר לך איך ה-CICD שלנו מושפע מהתהליכים האלה, אנחנו יודעים עכשיו להזין לשינויים על כל שינוי שאתה מבצע בברנץ', ברגע שאתה מבצע את השינוי, אנחנו יודעים עכשיו בעצם לחפש את השינויים שקרו מהבילד הקודם, למצוא מה הקבצים ששונו, ומשם לדעת איזה פרויקטים שונו. NX Affected Apps יודע עכשיו להגיד לך איזה אפליקציות אתה צריך לבנות.
אנחנו משתמשים בזה בעצם בתוך ה-Git Actions, בתוך GitHub. ואיך מפה אתם מתקדמים ל-CD? אז בעצם, ברגע שאתה יודע מה, מה אתה צריך לבנות, אתה בונה כמה אימג'ים, לפי כמות האפליקציות שבנית, אתה דוחף אותם לרג'יסטרי, ואתה מחבר אותם בעצם. אצלנו אנחנו עובדים עם קוברנטיס, אנחנו יודעים עכשיו להרים סביבה שהיא ספציפית עבור פיצ'ר ברנץ' או סטייג'ינג או פרודקשן, אנחנו יודעים עכשיו למשוך רק את מה שעכשיו בנינו, ובעצם להרים את הסביבה הזאת. אז דניס שואל, מה קורה ברגע שאנחנו מכניסים לתוך הפאקג' ג'ייסון שלנו איזושהי ספרייה, שבעצם גורמת לנו בעיה בזמן הראנטיים? יש איזה מספר פתרונות, אתה יכול לכתוב טסטים, שבאמת ברגע שתריץ אותם, אתה תראה שהפרויקט שלך לא רץ. דרך אחת היא באמת לעשות קוברג', דרך אחרת היא בעצם לבצע, להרים סביבות של סניטי צ'קס, יש המון דברים שאתה יכול לעשות, באמת לוודא דברים שבמהלך הראנטיים שלך דברים לא עובדים. אז כמו שציינתי, אצלנו אנחנו עובדים עם טסטים, אנחנו יכולים למצוא במהלך הטסטים לראות אם עכשיו הקוד לא עובד. אחד המחשבות באמת, כמו שציינתי, עולם הסניטי צ'קס, אנחנו רוצים להרים סביבה, בהינתן עכשיו איזשהו שינוי שקורה, ברגע שעכשיו, בוא נגיד עכשיו, הפיצ'ר ברנץ' שלך הצליח לעלות, הבילד עבר, מרג'שת לסטייג'ינג. בסטייג'ינג אנחנו מתכננים להריץ איזשהו תהליך, שבעצם ירינו את הסביבה, כסניטי, ידמה איזשהו איזה environment שהוא מאוד מאוד דומה לפרודקשן, ואנחנו נבצע עליו תהליכים, בסדר, תהליכים כמו, כאילו end-to-end test, לדוגמה, איזשהו golden flow בתוך ה-UI שם, נוודא שכל, שהוא יודע לעבור בין כל המייקרוסרוויסס שלנו, כל המסג'ים עוברים כמו שצריך, ובסופו של דבר לוודא שבעצם שום דבר לא נשבר. אני אחזור שנייה אחרי השאלה, מה קורה ברגע שאתה צריך להשתמש בוורז'ן מאוד מאוד ספציפי, לאחד מהאפליקציות שלכם, בעוד שככל הנראה יש אפליקציות אחרות שצריכות וירז'ן אחר. NX לא נבנה עבור המטרה הזאת. המטרה היא באמת ליישר קו בין כל האפליקציות. אם יש צורך לקדם את האפליקציות שלכם לטכנולוגיה שבאמת תאפשר את העבודה, זאת המחשבה המרכזית. אוקיי, אני רואה שאין עוד שאלות, אז אני אסיים ולהגיד תודה רבה לכולם. אני הייתי אייל גולד, אתם הייתם אתם, ואתם מוזמנים לגשת אליי לכל שאלה שהיא, אני אסתובב פה ביניכם. תודה רבה לכולם.